נעשה מעבר חד עכשיו את סדרת הטלוויזיה האהובה שנות ה-80, כולנו מכירים, והנה דברים שכותב היוצר של הסדרה, מני הסייג, האקדמיה להתנשאות יוהרה וניתוק מהעם, התעלמה מהרייטינג המטורף ומהניצחונות הסוחפים בכל המשאלים והסקרים האובייקטיביים, שבהם הצופים בחרו בשנות ה-80 כסדרה הטובה בכל הזמנים. אני בז לכם, חברי האקדמיה, אתם חבורה של בינוניים, מתנשאים וקנאים, עם ישראל קובע, והוא קבע שיכתוב עוד שתי עונות רצופות, בנות 22 פרקים כל אחת, שיפציצו ברייטינג, יקראו את המסך, והכל כמובן בעזרת השם יתברך, שאתם בטח לא מאמינים בו. מני הסייג, שלום לך. אהלן, ערב טוב. אהלן, איזה כיף שאתה איתנו. טוב, מני, גילוי נאות נעשה, התוכנית שלנו היום הזה גם היא הייתה ברשימת המתמודדים לטקס פרסי הטלוויזיה, אבל לא הצליחה להפיל לרשימת המועמדים, אז הנה אנחנו עכשיו יכולים להמשיך לדבר בחופשיות. אתה כותב, אומר אבל... למעשה, אני לא כועס. תכף רגע, לפני שנמשיך, לא הייתה, אז מעונה הבאה אתה עושה תוכנית ומעלל בה את, את ה-BDS. יורד על צהל, תוקפת מדיניות ישראל, ומלכלך על מתנחלים, אתה בחמישייה, ואני מבטיח לך, מנצח, מה זה בחמישייה? מנצח בגדול, ומעללים ומשבחים אותך מהבוקר עד הלילה, הוצאת את מדינת ישראל רעה, אתה טוב. כן. בין החונטה. טוב, רשמתי, לא בטוח שאני אעשה את כל זה, אבל רשמתי לפני את הדברים. טוב, אז אתה אומר, אני לא כועס, אני לא נעלב, אני בז לאקדמיה, תסביר לנו את הבוז זה, מני. קודם כל, בוא נסביר, אני כן כועס, אני כתבתי את זה, כתבתי שזה לא פוסט של מתבכיין, של בכיינות, אבל כן כעס, כן זעם, צרוף אפילו, שלאט לאט אני מתקרר, אני מאמין שעד מחר בעזרת השם הכל יישכח, וגם הטקס הזה יישכח עוד יום יומיים, ושנות ה-80 תיזכר לדורי דורות מן הסתם. בגדול אני בז להם, אני בזתי להם גם לפני כן, בשנים קודמות, כי אני הבנתי איך זה הולך, זה דומה מאוד למה שהולך עם הפרסי הקולנוע, זה דומה מאוד לאיך שהחבורה הזאת רואה את הדברים, איך שהיא משבחת ומעללת יצירות ש... יש בהם מן הזלזול במסורת ישראל, בפריפריה, בהלגת הפריפריה, בהוצאת צהל, הוצאת דיבתנו רעה בעולם, צהל תמיד נראה כמו קלגסים, אז יש להם סיכוי טוב להצליח. כן. כשמביאים משהו אותנטי מהנשמה, מהשכונה, ומביאים את האמת, איך הדברים נראו באמת, שעושים את זה באהבה ובכיף, ושעם ישראל מתחבר ברובו ככולו, אשכנזים, מזרחים, דתיים, חילונים, פריפריה, מרכז, באמת, כולם מתחברים. שלא לדבר על יהדות התפוצות, כמה הודעות שאני מקבל ממיאמי, לוס אנג'לס, אוסטרליה, ניו זילנד. אז בוא נתעכב מני על הפער הזה באמת שאתה מתאר. אנחנו מדברים על סדרה שהיא פופולרית בצורה בלתי רגילה, שנבחרה גם על ידי הציבור כסדרה הטובה ביותר בכל הזמנים. איך אתה מסביר את הדבר הזה, שבסופו של דבר האקדמיה לא רואה את ההצלחה הזאת, ועד כמה הסדרה הזאת הצליחה לגעת בכל כך הרבה אנשים לאורך כל כך הרבה זמן? איך אתה מסביר את כל זה? זה בליל כזה של תערובת שיש בה... קינה, דעות קדומות, גזענות, באמת, כל הדברים האלה ביחד. אמיר איבגי, לא יודע אם יש לך סיכוי גדול לקבל את זה. אני באמת, אמרתי את זה, אני לא מתבייש, אמרתי את זה לאחרים מאחורי הגב שלך, אוקיי, אז אין לי בעיה להגיד את זה. התוכנית שלך אחת המרתקות שיש, אתה מראיין, באמת, ברמה מאוד מאוד גבוהה, מרתק, מעניין התוכנית שלך. אתה חושב שיש לך סיכוי? לא, אוקיי, אתה מביא איזה משהו, איזה צבע, איזה דבר ש... אגב, עם ישראל מאוד אוהב, כשעם ישראל אוהב, יש איזו קבוצה שאומרת, מה, אני יכול לאהוב את מה שהרוב אוהב, מה אני? אני לא מיוחד אם ככה? לא. אני מיוחד, אני חייב להעדיף דברים שיהיו מוזרים, כדי שאני אחשב מישהו יותר מכובד וחשוב בעיני עצמו, בין היתר. ושלא לדבר על מה שאני שמעתי, על שיטת ההצבעה שם, שזה הכל מעורב בהכל, תוסיף את כל האג'נדה שמביאים מהבית, ותכניס לתוכה את כל ההבטחות האישיות, וכמו בפריימריז הידועים, בוא תתן לי, תצביע לי, תקבל ככה, אני כבר יודע הכל. אז שלא יצטדקו לי כל אלה המתייפייפים, המנומסים, שמני אסיאג, אנחנו מבינים את צערו בהתנסות, מני אסיאג עוד... ממש, בתוך זמן קצר, חוזר לעצמו ומעלה בפייסבוק את הצילום מסך של 22 פרקים שהוא סיים לכתוב בזמן שיא.
שכולם יוצאים מגדרם. 22 פרקים שעוד מעט יוצאים בצילומים, ואני תכף לקראת 22 פרקים נוספים. תאכלו את הלב. כן, טוב, מני, אנחנו רוצים להודות לך מאוד. תודה רבה. תודה לך על השיחה הזאת. תודה לך, תודה, ואני אוהב את הערוץ שלכם. תודה. אוהב ואבוי למי שיגע לכם בערוץ. אוי ואבוי. אוי ואבוי למי שיגע לכם בערוץ, אח שלי. תודה. זה ערוץ חשוב, חשוב, חשוב. תודה, מני. שתי עונות בדרך, נכון? עונה 4 כבר כתובה, בעזרת השם, תוך 3-4 חודשים צילומים. אוקיי. ועונה 5, אוטוטו, מתחילה להיכתב. יפה. שנות ה-80, שיהיה בהצלחה, מני. תודה רבה, חיבוק גדול. תודה, תודה לכם, וערב טוב, שבת שלום. ביי.